שלום, שמי ליאור, ואנחנו הולכים ללמוד בסרטון זה איך ניתן להגן על מסמכי אופיס באמצעות סיסמה, איך ניתן להצפין מסמכי אופיס כך שלא ניתן יהיה לפתוח אותם אלא באמצעות סיסמה. זה נעשה בצורה מאוד מאוד פשוטה וזה נכון לכל מסמכי אופיס, כמו שאתם רואים, יש לי כאן לדוגמה וורד, אקסל, פאורפוינט וכדומה. אז איך עושים את זה? בכולם זה נעשה באותה שיטה בדיוק, מאוד מאוד פשוט, מאוד קל. בואו ניקח למשל מסמך וורד, נתחיל עם וורד, לא נתייחס כרגע לתוכן, נפתח אותו, כן, יש לי כאן איזשהו מסמך וורד שנפתח לכל מי שרוצה, פשוט לוחץ על הקובץ והקובץ נפתח לו. אז אנחנו רוצים, תתעלמו מהתוכן כמובן, אז אנחנו רוצים להגן על המסמך הזה באמצעות סיסמה. אז איך עושים את זה? ומה שאני עושה עכשיו בוורד נעשה גם באקסל ובפאורפוינט. לוחצים כאן על קובץ, ולאחר מכן לוחצים על מידע. אחרי שלחצנו על מידע, נפתח לנו כאן תפריט, הגן על המסמך. עם הריבוע יש כאן אופציות נוספות, וברגע שנלחץ כאן על הגן על המסמך, אז יש לנו כאן הרבה מאוד אפשרויות, גם הגבלת עריכה אגב, הוספת חתימה דיגיטלית או הגבלת גישה, אבל מה שמעניין אותנו זה הצפן באמצעות סיסמה. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט ללחוץ על הצפן באמצעות סיסמה. וכעת אנחנו צריכים להכניס סיסמה ותכף נצטרך גם להקליד אותה בפעם השנייה. שימו לב, אין כאן הגבלה, לא למספר התווים ולא לאופציות להכניס אם זה מספרים בלבד או אותיות בלבד או קפיטל לטר או סימנים כמו אחוז או סימן קריאה. אין כאן מגבלה בכלל, כך שאתם פשוט תכניסו את הסיסמה הנוחה לכם. סתם לצורך הדוגמה, אני עכשיו אכניס כאן את הסיסמה, אני אוודא שאני באנגליש, ואני אכניס כאן את הסיסמה ליאור. בוא נגיד ליאור 1, שקצת יותר קשה. ליאור 1, ואני לוחץ אישור. הוא יבקש ממני להכניס שוב את הסיסמה. אני לא בקפיטל לטר, אני פשוט באותיות קטנות, ועוד פעם אני אכניס ליאור 1. אישור. עכשיו, אחרי שעשינו את זה, פשוט אתם סוגרים את המסמך ב-X, והוא יבקש מכם לשמור את המסמך, כי בוצעו בו למעשה שינויים. אז כן, אתם לוחצים כן, שמור, ועכשיו שמרנו את המסמך. עכשיו שימו לב, ברגע שאני ארצה לפתוח את המסמך, אני אגיע למסך הזן סיסמה לפתיחת הקובץ. אם אני אכניס סיסמה שגויה כלשהי, אז אני אקבל הודעה, הסיסמה שגויה, אין באפשרות וורד לפתוח את המסמך. ואם אני אכניס את הסיסמה הנכונה, רגע, נסגור את זה, ואם אני אכניס את הסיסמה הנכונה, ליאור 1, ולוחץ אישור, אז המסמך ייפתח לי בקלות. בואו נעשה אותו דבר, סתם בשביל הדוגמה, גם באקסל. בדיוק אותו דבר, שוב תתעלמו מהתוכן, עוד פעם, קובץ, מידע, הגן על חוברת העבודה, הגן על חוברת העבודה, כך זה נקרא כאן. כשאני נלחץ על זה, הצפן באמצעות סיסמה, שימו לב, יש לכם גם אפשרות לעשות רק על גיליון ספציפי, כן? באקסל יש כאן אפשרות גם להוסיף כמובן גיליונות, אבל אנחנו רוצים להגן על כל המסמך במקרה שלנו, אז קובץ, מידע, הגן על חוברת העבודה, והצפן באמצעות סיסמה, ואותו דבר, נקבע את אותה סיסמה שלא נשכח אותה, ליאור 1, אישור, וליאור 1, אישור. וכעת אנחנו עוד פעם נסגור את זה ב-X, נתבקש לשמור, נלחץ על שמור, וכשנרצה לפתוח את האקסל, אז אותו דבר בדיוק. נתבקש להכניס סיסמה, ורק אם נכניס את הסיסמה הנכונה, אז המסמך ייפתח. ואותו דבר בדיוק נעשה גם בפאורפוינט,
אותו דבר בדיוק, כן, יש לנו כאן PowerPoint, שוב, התוכן לא רלוונטי, נלחץ פשוט על קובץ, מידע, הגן על המצגת, הפעם יהיה כתוב לנו, הגן על המצגת, הצפן באמצעות סיסמה, ועכשיו נכניס ליאור 1, אישור, ועוד פעם ליאור 1, אישור. אותו דבר בדיוק, שמור, לסגור ב-X, להשמור, ואז שוב, כשנרצה לפתוח את המצגת, אז נצטרך להקליט את הסיסמה כדי לפתוח אותה. אגב, שימו לב מה שיפה בפאורפוינט, שנעלם לנו מסך הפתיחה, כי למעשה זה מוגן באמצעות סיסמה, אז גם לא ניתן לצפות. עכשיו תראו משהו יפה. נניח שאתם רוצים להעלות את הקבצים האלה לדרייב, אז בואו ניכנס רגע לגוגל, ואני מחובר לחשבון הג'ימייל שלי, ואני עכשיו אלך אל דרייב, האחסון שלי, כן, זה הדרייב שלי, תתעלמו מהתוכן, ועכשיו אני אקח את שלושת המסמכים האלו, בואו נפתח את זה בתיקייה חדשה, כדי שזה לא ילך לי לאיבוד, תיקייה חדשה, תיקייה ללא שם, לא משנה, הנה, נפתח את זה בתיקייה חדשה בדרייב שלי, בגוגל, שאתם ודאי מכירים ומשתמשים בו, ניקח את שלושת המסמכים, נזרוק אותם אל תוך דרייב. אוקיי, עכשיו הם בדרייב, כך שאני יכול גם לעשות להם שיתוף. אם אני רוצה, אני יכול גם לשתף אותם למישהו, לשלוח להם את הקבצים. וגם בגוגל דרייב, אם אני ארצה לפתוח את המסמך עכשיו, אז אחרי שאני שולח אותו, וכמובן, אני אקבל כאן מסך, לפתוח את זה באמצעות סיסמה, אותה סיסמה שכתבנו בוורד, שעשינו את זה גם באופיס, ורק אחרי שאני אכניס את הסיסמה הנכונה, רק אז המסמך ייפתח לי. כנ"ל, אם אני אעשה את זה גם באקסל, אותו דבר בדיוק, אני אצטרך לפתוח את זה באמצעות סיסמה, ליאור 1, סליחה, הנה המסמך נפתח לי, וכמובן שגם בפאורפוינט, אם אני עושה את זה, אותו דבר, בואו נראה קודם כל מה יקרה אם אני אכניס סיסמה שגויה, אז לא, הסיסמה שגויה, קיבלתי הודעה, ורק אם אני מכניס את הסיסמה הנכונה, אז הנה המצגת נפתחה לי. עכשיו, בואו נסגור את הדרייב. כעת בואו נלמד איך מבטלים את הסיסמה. אוקיי, אז שימו לב, ביטול הסיסמה נעשה בצורה קצת פרימיטיבית, אם אתם שואלים אותי, לא כל כך מתאים לאופיס, אבל זה מה יש. קודם כל, המסמכים כרגע מוגנים בסיסמה, אז אני חייב להכניס את הסיסמה כדי לפתוח אותם. ליאור 1, והנה פתחתי. אם אני רוצה לבטל את הסיסמה, אז אין למעשה כפתור של ביטול סיסמה. מה אנחנו כן עושים כדי לבטל? פשוט מאוד הולכים אל קובץ, מידע, הגן על המסמך, כמו שעשינו מקודם, הצפן באמצעות סיסמה, בדיוק את אותו דבר, אחרי שהמסמך פתוח לכם, וכעת, כשמופיעה לכם הסיסמה, כאן יש לכם למעשה אפשרות גם לשנות אותה, אבל כדי לבטל את ההצפנה, כדי שהוא ייפתח באופן רגיל, פשוט מאוד מוחקים, משאירים את השדה כאן ריק. אישור. זה הכל. הנה, סגרנו, נעשה שמור, וכעת, כשנרצה לפתוח את הוורד, אז הוא ייפתח לנו בלי סיסמה, כנ"ל, אותו דבר. אם נעשה את זה באקסל, קודם כל כדי להיכנס, נצטרך להכניס את הסיסמה, וכדי לבטל קובץ, מידע, הגן על חוברת העבודה, הצפן באמצעות סיסמה, ונשאיר את השדה פשוט ריק, אישור, שמור, וכשנפתח את האקסל, האקסל נפתח בצורה רגילה, וכנ"ל בפאורפוינט, קודם כל נכניס את הסיסמה,
וקובץ, מידע, מגן על המצגת, עצפן באמצעות סיסמה, ונמחק ונשאיר את השדה ריק. שמור. והנה גם חזרה לנו התמונה של השקף הראשי במצגת. זה הכל. כך ניתן להגן על קבצי האופיס שלכם. אני בטוח שהסרטון הזה יהיה לכם לעזר. תודה רבה לכם על הצפייה, בהצלחה, ביי ביי.